אני הרב אליהו בן חיים, אב בדין קווינס פה בניו יורק, ומאוד מאוד שמחתי לשמוע על שני צנדרי דאהבה, בחורים היקרים, הנשמות היקרות, אסף לוי ואמנון קזינוף, שמטרתם, מגמתם, להקים בית הכנסת עם מקווה. פעם שאלו את החפץ חיים על בית הכנסת ומקווה, אמר קודם כל מקווה. זה היסוד, היסוד הגדול של העם היהודי. קהילה בלי מקווה, חס ושלום, זה לא קהילה. אז שמחתי מאוד לשמוע שבשכונת הוליס פילס הם מקימים, ברוך השם, את בית הכנסת שלהם, וכולם יודעים היום מה המחירים. יעלה להם 2 מיליון, אני מקווה שהשני מיליון האלה יהיו ולא יותר, כי שבדרך כלל כשמתחילים זה עולה, אבל צריכים הרבה הרבה כסף. ומצווה גדולה לסייע בידם. אני מכיר אישית את שני האנשים, גם את אסף לוי וגם את רבי אמנון קזינוף, שכל מטרתם ומגמתם אך ורק לפעול ולעזור שיהיה באמת קדושה וטהרה בעם ישראל. לכן את החי אנוכי מבקש, כל מי שיש באפשרותו לתרום, לסייע בכל דרך שהיא, להקים את המקדש, הדבר הגדול הזה, שזה נקרא מקווה ישראל, עם את בית הכנסת המפואר, באזור דרך אגב אין, ולצערנו יש הרבה נשים, שהם, יש להם בעיות שלא הולכות למקום רחוק, כמה פעם נשאר רבו שפיינשטיין, עם שבת, אפשר להתחיל להם לסבול ביום, כדי שלא יסתכלו בדרכים, האזור הזה זה מקום בודד, ואין ספק שזה מצווה גדולה להקים את המקווה הזאת בפרט, בשאר הימים יכולים לנסוע, אבל בשבת, אז אם אתם מקימים את זה בעזרת השם, יפה כוחכם, תצליחו, עלו והצליחו. גם בית הכנסת, עד היום, עליו השלום, עוזיאל, עוזי, רג'ינוף, האבא של הבחור היקר, אמנון, הוא טרח, ואני זוכר שבזמנו, הוא בא אליי, ואמר לי, הרב אל חיים, שמים לנו רגליים. אמרתי לו, אני עומד אחריך, אל תפחד. וככה היו אנשים שעשו לו כל מיני בעיות, וברוך השם הקים איזה לתפארת, לתהילה לשם ולתפארת. גם הביא רע ונתן לו מקום ללון, ושילם לו מזכורת. זאת אומרת, אנחנו מתכוננים לא רק להקים את בית הכנסת, אלא ישיבה עם זה. בעזרת השם רב, תלמיד חכם, שייתן שיעורים, ילמדו תורה ויפיצו תורה. לכן חזקו ואימצו. קודם כל, לשני הצנטרי דאהבה, אסף לוי ואמנון קזינוף, אני אומר, חזקו ידיכם, ובעזרת השם תצליחו. כידוע שכל דבר של קדושה הוא קשה. פעם אחת היה רב, ובא איזה מישהו לגבות כסף, ועלה לטבע ודיבר, וכולם נתנו במאות כספים, אלפים. אמר רב, רגע, תביאו את הכסף קודם כל פה, נראה, חקר. אשו היה רע מצורע מבטן ומילדה, רמי שקרן וכזבן. אמרו לרב, איפה ידעת? אומר שאנשים כל כך הרבה נותנים כסף, זורקים זה שימן משהו פגום, כל דבר של קדושה צריך להשיג אותו בקושי. אז אם יש לך את זה כל כך בקלות, יש כאן צריך לבדוק אותו טוב, מדוע נתנו. אז אני מבקש שבמקום קדוש וטהור ותזכו לקבל נדבות יפות, עזרות יפות, כל מה שאדם יכול לעזור, תעזרו. ובעזרת השם נעשה פתיחה חשובה